טוב מאוד, איזה לילה יהיה לנו פה עוד מעט, יהיה פה אסף אשתר, חברי הטוב משכבר הימים, איש השירים, המילים, הקסמים, הנשמה, הוא יודע לעשות כל כך הרבה דברים, וגם דברים טובים שהוא יספר לנו עליהם אוטוטו. ופינת העיצוב והחדשנות שלנו השבוע, תהיה פה שירה אליצור עם מה שטוב, פעמיים כי טוב, ועוד מיני טובין והפתעות. שימו לב, הצימרים נפתחים, איזה כיף, אושר. מתווה שמאפשר פתיחת מלונות באילת, אבל הנה משהו שהולך, מישהו שהולך לצאת לחופשה, תראו, באמת ובסטייל. אוקיי, הוא בדרך לחלל, ברכות לאיתן סטיבה, אסטרונאוט הישראלי השני. כן, אמנם הוא עבר את גיל 21, אבל כנראה שהוא יגיע לירח. מחברת בזוקה נמסר שגם דיוק בטווח של 40 שנה בעתידות, זה עדיין יפה. על התענוג הזה, אגב, הוא ישלם מכיסו 100 מיליון שקלים, וואו! אגב, שמעתי שנאסה שוקלת לשנות את השם שלו מאיתן סטיבה לאיתן סטיפה. יופי, כל הכבוד. אחי, איתן, אני מקווה שזה כולל גם את האוברווייט וטיפ לבלבוי, כי אחרת יש מצב שאתה קצת תקצו אותך פה, אבל לא, לא. בכל מקרה, בהצלחה, שתהיה הצלחה רבה, הצלחתך, הצלחתנו. שלח איזה סלפי עם איזה חייזר, אבל בלי לעשות קרניים. גם כי זה לא מנומס, וגם כי נראה לי שכבר יש לו. בקיצור, תעשה לנו כבוד. ואם כבר איתן, אם אתה עושה שם סיבוב שני למעלה, תבדוק שנייה מה קורה במאדים, כי זה מה שקראנו בעיתון היום על מאדים. כן! אז מסתבר שיש אנשים שהם נקראים ציידי חייזרים, והם קלטו בצילומים האלה ממאדים אבן משונה מאוד, שנראית כמו החלאה בין עקרב לצב. קוראים לזה ארצב, אצלנו יש כאלה בגינה, וזה מין משהו כזה שהוא כנראה גם מהיר וקטלני, וגם איטי וחמוד. הוא עוקץ אותך בשנייה, ואז כזה מזמין אותך, בוא בשבת, באיזי, תבוא אלינו קוסטי, משהו, מתי שנוח לך, אולי שבוע הבא, מה שבטוח מכל כיוון. החיה הזאת היא לא ממש קשרה, גם לא האבן. אז לצערנו כרגע אין מה לאכול במאדים. ברגע שימצאו שם איזה שדה עגבניות, עץ קרמבו, או מטה קובה חמוסטה, אני אורז ומגיע מיד. רגע, על מה אני מדבר? אני נשאר בארץ, אני נשאר בארץ, אני לא זז מפה, אנחנו ננצח הכל. תראו אפילו מרתון תל אביב יתקיים השנה. כן, הוא יתקיים ברוח הבחירות בארצות הברית, כן. הוא יתקיים וירטואלית. יפה, אפשר אפילו לשפר את זה, כאילו הוא יכול גם להתקיים בדואר, או שפשוט כל אחד ישלח מעטפה ובתוכה מכתב. רצתי 42 קילומטר, אני מת מעייפות. כדי למנוע התקהלות, אגב, אפשר לאמץ את הפתרון לעוד אירועי ספורט. למשל, המשחקים של נבחרת ישראל התקיימו בהתכתבות. גם המאמן, אגב, בהתכתבות. הנבחרות שמולנו ישלחו את צילום של הגולים, הנבחרת תשלח גם את השחקנים, כאילו עומדים ככה. אחרי שער בדקה ה-90, נגד מלטה, למשל. כאילו מין בסה כזאתי, וגם זה יחסוך לנו את החיפוש אחרי חנייה במשחקים. אז אפשר פשוט להמשיך מהבית. תענוג. הנה מישהו שהתבאס ממש. רופא התלונן, שני גברים אכלו ממנו רת ג'יני של אלאדין, מזויפת. איך הוא ידע שהיא מזויפת? הנוכלים סיפרו לרופא הזה שיש לג'יני 96% סיכוי לחסן אותו מפני קורונה, שזה יותר מפייזר וממודרנה ביחד כמעט. בתמורה, הם קיבלו ממנו 93,000 דולר, ואז הם נשאר להם בעצם רק שתי משאלות לאנשים האלה. עכשיו, אם לרופא הזה היו ניתנות, כן, הנה, אנחנו רואים את המנורה, אם לרופא הזה היו ניתנות שתי משאלות, לדעתי, הוא בטח היה מבקש, אחת, תחזירו לי את הכסף, שתיים, אל תגלו לאשתי לסיפור הזה. הנוכלים בתגובה, הם בסך הכל רצינו לחסוך לטיסה בירח. יפה. ובזמן שבהודו יוצאים שדים ממנורות, במצרים מומיות מתעוררות לחיים. אמיתי. סקרה ואוצרות המוות, קבר בין 2,500 שנה, ובו יותר מ-100 מומיות, נחשף במצרים, ממשרד החינוך נמסר, אלו לא מומיות, אלו בסך הכל תלמידי כיתות ה' עד י' שנתקעו מול הזום. האמת, למצוא קבר כזה, זה סוג של סרט אימה כזה, אני מדמיין את זה ככה, השן, מוזיקה מפחידה, המומיה יוצאת מהקבר, מתחילה לצעוד אליך, מורידה את התכריכים מהפנים, וכולם צועקים, לא, תישארי עם המסכה ועל האף, זה מסוכן. או שלא. אבל לא אצל כולם הזמן משחק תפקיד. אתמול אנחנו סיפרנו לכם על כנס השליחים הגדול, כנס השלוחים של חב"ד, ותראו את זה, לשליחה ולשליחות, אין גיל, שליחת חב"ד בקישינב, בת 89. והיום אנו שומעים על שליחת החב"ד הזאת, שהיא כבר נמצאת איתנו לאה, הרבנית לאה אבלסקי, שמפעילה בית חב"ד בקישינב.
שלום לך, לאה. מה שלומך, הרבנית לאה? שלום וברכה, ברוך השם. איזה כיף לראותך. בחירת שליחי חב"ד. נעים מאוד. איך את מרגישה היום, במיוחד אחרי הכנס? ברוך השם. אני יכול להגיד לך שנזדמן לי להיות פעם אחת בעצמי, בכנס השלוחים, ככה קוראים לזה, נכון? ב-770, בניו יורק, וזה היה אחד האירועים הבלתי נשכחים. תגידי, כן. בתור שליחה, בחירת השליחות, את זוכרת איזה סיפור ככה מיוחד, מרגש, שקרה לך בשליחות הזו? בקישינב, נכון? כן. מה שקרה לנו, אנחנו באנו, יהודים היו רחוקים מיהדות, מכל דבר. אנחנו ניסינו לקרב את כולם, כמובן. פתחו לנו בית כנסת וקרבנו לאט לאט. אני הזמנתי לי הביתה, אכלו אצלי, סעודת שבת. אמנם מה לאכול לא כל כך היה, כי אנחנו היינו, פשוט לא היה לו כשר, לא בשר ולא דגים. אז מה, קנינו ירקות הרבה. ומזה למדתי קצת שלשבתות לעשות הרבה סלטים. הרבה סלטים. גיא, הרבה סלטים. זה, מה הסלט האהוב עלייך? עליי אני לא יודעת, ואז הגשתי לשולחן כל מיני דברים שאנשים יהיו שבעים. עשינו צ'ונט, עשינו, אבל דברים של שבת. אבל שבת לא היה לנו, לא דגים ולא בשר. ובכל זאת הקמת מפעל מפואר שם, של בית חב"ד, נכון? כמה שנים זה? זה לפני 30 שנה הגעתם, נכון? עכשיו יהיה בחנוכה 31 שנה. אנחנו היינו מאוד קשה. החיים היו ממש קשים, לא היה שום דבר לקנות, לא יכולתי לצאת מקישינב לארץ גם כן. שנה שלמה היינו תקועים בקישינב, ועברנו דירה מאחת לשנייה, כי לא היה איפה לגור. לא היינו תושבי קישינב, אז עשו לנו בעיות, לא היה שום דבר. אתה רוצה לדעת משהו גם על יהדות? הגיעו לנו יהודים שלא ידע כלום, אחד בא אליי לאכול בשבת, באו הרבה, אבל אחד ניסתה לספר משהו בית שלה. אז מה היא סיפרה לנו? שהיא זוכרת שאבא שלה היה לו קופסאות שחורות כאלה שהוא שם אותם ולא ידע להגיד מה זה בכלל, אבל היא רוצה לספר. אז שאלתי אותה, אולי זה תפילין היה? אז היא התחילה להגיד, אולי כן, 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 אולי זה תפילין. זה הבורות היה כל כך גדול שהם לא ידעו אפילו מה זה תפילין ולא זה שום דבר. עקרו מהם את הכל ממש. אשרי הם שזכו לפגוש אותך, שתחזירי אותם. בעזרת השם משיח, תכף ומיד ממש. אמן. אמן ואמן. תודה, הרבנית לאה יקרה. שמחתי לדבר איתך. בעזרת השם נגיע גם לסלט. להתראות, תודה. ועכשיו, אחרי השיחה המרתקת והחמימה הזאת, איזה אנשים יש בעולם שמאירים, לא רק לנו פה, גם שם. ואני שמח להזמין עוד שחקן מאיר ומואר, קומיקאי אדיר, אלוף הטריוויה של הזמר העברי, יקיר האקדמיה ללשון, גבירותיי ורבותיי, חבר יקר, אסף השטר. לי שאתה פה, אסף השטר. עונג גדול גדול לראות אותך, לראות אתכם שם, נפלא. תשמע, כאילו אני יודע לך הכל, הכל. תכף נגיד גם לצופים כמה דברים שאולי הם פחות יודעים, אבל פתחתי את הוויקיפדיה. אמרתי, נראה, אולי יש מה להשלים. המקור הבלתי נדלה לקבל פרטים על אנשים. בדיוק, בדיוק. והנה אני רואה בעמוד הראשון, זאת אומרת, בשורה הראשונה בוויקיפדיה, מה כתוב? בן למשפחה מסורתית תימנית. או, בחדרה. בחדרה, נכון. כן, אכן. אכן, אני לא זוכר מתי כתבתי את זה, ולמה, ומי לקח את זה מאחן, אבל זה נכון. באופן עקרוני... זה הדבר הראשון. כן, הסבא והסבתא, עליהם השלום משני הצדדים, גם הורי אבי, עליו השלום, גם הורי אמי, תיבדל לחיים ארוכים. אמן. אמן. הם באמת... גדלתי על ברכי בית הכנסת והמסורת הזו של הקידוש והחגים, ועד היום אני זוכר פיוטים ששרנו במבטא התימני, למשל, בכל יום... תן איזה משהו. לך דודי לקראת קלה, זה נשמע במבטא התימני. אוקיי. לחודדי לגרה וקלו, פנשה בופן אגד בעלו,
או בר יוחאי, בר יוחאי נמשחתו אשרחו, שמן סוסן מחברחו. אז בוא נראה רגע תמונות ילדות קצת מהתקופה ההיא. תראו את אסף בילדותו! זה שנייה לפני שהייתה הפגנה. נכון. זה כבר, כן, אוקיי, זה כבר גיל יותר גדול שהייתה. הבופור היה ברקע. את כל האלבום המשפחתי יש לנו פה, תראה איזה יופי, זה עם הבנות, עם הגב ותמר, כבר הלכנו על כל הז'אנר. הנה אתה, הנה אתה שם מכל החברים הקומדי סטורו. יש לי, יפה מאוד. וואו, עלה, או, הנה, הנה. הנה אני, נכון, וואו. איזה יופי, זה בילדותך, וואו, תקשיב, זה כאילו עברנו פה סקירה מהירה, אתה גם היית רב סרן בצבא, שם זה בלבנון לדעתי התמונה הזאת. המבנה ברקע הוא מוצב הבופור. הבופור. בהחלט. הייתי גם שם, שם הייתי סגן, השתחררתי סגן. היום אתה סרן. כן, רב סרן. רב סרן. הפלאפל על הכתף עושה אותי רעב. נכון, נכון, נכון. אבל כבר לא קוראים לי למילואים, כי השנים חולפות. אז זה הזמן, מי שרואה אותנו, פיקוד העורף, תקראו לאסף, הוא רוצה את החולצה עם הפלאפל, שחובה, נכון? כן, אני מוכן עכשיו להתנדב באמת לפיקוד העורף, אם יש כל מיני משימות קורונה, אני מוכן להתנדב. לענות את הדרגות לצאת למשימות. תגיד, אז שמעתי, כל השירה התימנית, משם באה העברית הצחה שלך, משם זה בא? בין היתר, בין כולם היתר. כולם שואלים אותי, מאיפה הוא יודע את העברית, כל דבר הוא יודע, והמילים, את כל השירים, מאיפה, מאיפה? נכון, אז הרבה אומרים, וואו, כמה יש לך אפשרות לחשוב בראש, ואני אומר, לא, זה בא מכאן, זה בא מהלב. או, כל כך מרגש, אבל באמת זה נכון. אני אוהב את הדברים האלה, אני אוהב את הזיקה הזאת לעברית. מרגע שהחלטתי להיות שחקן, הבנתי שהשפה זה חלק מהעניין. וצריך לדעת, כל שחקן או כל איש במה, צריך לדעת את העברית על בוריה. אחר כך הוא יתחיל, יחליט מתי הוא משתמש איפה. במערכון של הקומד, ממוצע של הקומדיסטור, לא חייבים להקפיד על העברית. אפשר להגיד ופתאום ולא ופתאום. אבל צריך לדעת מה הנכון, ואז לבחור ולדבר עברית מתוך בחירה. לבחור את המשלב, משלב בינוני, משלב יומיומי, משלב גבוה וכו'. והשירה? השירה, המילים, כל הזיכרון של כל השירים, מכתב, מהלחין, מאיפה זה? באמת, אני כבר שנים מריץ את המופע כל המילים השמחות. נכון. שהקהל בוחר את חלק הארי של השירים, הם בוחרים את רוב השירים, כמובן השירים הוותיקים שלנו, אני אומר, בתקופות שזכרו מילים מהן וידעו מנגינות מהן, ואז אני מספר את הסיפור מאחורי השירים, נותן כבר... אתה יודע את הכל, מה, צריך לימוד הדבר הזה. נכון, ואני נהנה להגיד שהיום אני יודע יותר ממה שידעתי לפני חצי שנה, ומקווה שבעוד כמה חודשים אני אדע יותר ממה שאני יודע היום. כי להיות כמעיין המתגבר וכל פעם ללמוד וללמוד, וזה בא באמת מאהבה גדולה. ואתה נותן גם ככה הרצאות או דברים שקשורים לזה, גם בזום, נכון? גם עכשיו עיריית רמת גן? נכון. השתמשה בחישוריך ל... דתיה בן דור כתבה שיר על בזיק ויויו שקשור לתקופה זום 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 עולה, אז זה אמר לי. אז כולם היום בזום, אבל כן, יוצא לי כמה פעמים להופיע גם בזום, גם בדפי פייסבוק של עיריות, של מזמים של עיריות. שאתה גם כותב להם את התכנים. וגם כותב את התכנים וכאלה, אז באמת אני יכול להופיע גם בדברים כאלה, אבל המגע עם הקהל, כל כך זה, ומי כמוך יודע את זה, גיל. אתה בטח תבין אותי. וגם היית בכלא. בתקופת הקורונה. הייתה תקופה כזו. אוחדנו בכלא. בואו נראה רגע מהאחרון של התקופה האחרונה. אסף בכלא. שבוע. הלאה, הלך אחי, הלך, לא הרגשנו. תגיד, כמה זמן אתה יושב, אחי? חצי שנה. חצי שנה, ואמא שלך, על מה? הלכתי לסופר פארם ללא צורך חיוני. אנחנו נופלים, בדברים האלה הם לא מתפשרים. טעות, אחי, אתה משלם על הטעויות. כמה אתה, כמה אתה יושב? וואלה, אח שלי לא תאמין, שנה ורבע אני. מה? אני יצאתי עם קבוצת ריצה לרוץ מרתון. עצרו אותי גם על התקהלות וגם על המרחק. השגתי עסקת טיעון על ההתקהלות, אבל על המרחק דפקו אותי. כמה, כמה אתה? אני חודש שבוע. וואלה, קטן, כל הכבוד. למה ככה קצת? שוט מזוין. מה? מה, שעוד מזוין חודש? מה, אתה, איך? היית עם כפפות, היית עם מסכה. כל הכבוד, עושה תרגיל. 2 מטר מהקדח. כמה שתראה את זה, אתה יודע, ויראלי, זה רץ ברשתות, וזה תמיד מצחיק. תמיד. נחמד, לצחוק. בגיל צעיר? אני אשאר לך את השאלות שתמיד שואלים, אתה יודע, אותנו. בגיל צעיר היית המצחיק, המצחיקן? כן, כן. הייתי, אהבתי תמיד להיות במרכז תשומת שימת הלב של זה שאוהב את השירים, זה שאוהב את השפה, וזה שאוהב גם להצחיק. גם בבית צבי, שלמדת משחק. גם בבית צבי, נכון. למדתי 3 שנים בבית הספר בית צבי, וזה היה נפלא ונהדר.
וזה היית שם שולח לאנשים, משאיר להם כרזו, במכתבים כאלה, נכון? בלוקרים. מכתבים כל מיני חידונים שהם היו צריכים לצייר, כל מיני תצרפים, פאזלים, שהייתי גוזר מעיתונים, מרוב שרק כדי לאחד ולגבש, ובית מתוך רצון לגבש את הכיתה. אז אפרופו גיבוש וזה, זה תמיד היה לך את זה, אתה תמיד מאיר ותמיד אופטימי. ובין היתר עשית את זה בהישרדות, שזה כמעט בלתי אפשרי. אין שם אוכל, ואין שם תנאים, והרבה דברים חסרים, וגם געגוע אז. ושם אתה חיברת את האנשים. ממש שמעתי אנשים שאומרים, אסף הציל אותנו, היה לנו כאב, תמיד שישע אותנו, לא בצמא ברעב, לא הרגשנו עליו שום חוסר. אז אכן, התנאים שם הם אמיתיים, למי שבאמת יוצא לצפות בתוכנית ההישרדות, ולא משנה מה רואים בטלוויזיה, כשאתה מגיע לאיקס, סותך הדלה לאורך בלבד, פת חרבה, אתה לא מקבל לאכול, ולו שום דבר, כלום. אתה לא יודע מה זה ידי, אתה לא יודע מה זה לא שירותים ולא מים זורמים, שום דבר. ואז אתה באמת צריך לשרוד, ואז החברות ונפש האדם בהחלט יכולה לצאת ולהיפתח כשבאמת אין לך תנאים. לא לכולם זה מצליח, אתה... אני אפילו על אף גילי המופלג יחסית, הצלחתי להיות שם, רבים מהצעירים שראו אותי אמרו, רצינו להתלונן, רצינו לבכות, אבל ראינו שאתה לא מוציא ולו דבר תלונה אחד מפיך, על מה אנחנו נלין, על מה נתלונן, ואהבתי את זה. תשמע, אתה ואני, אני התמזל מזלי להופיע איתך בהמון דברים, חוץ מקומדי, היו עוד תוכניות אחרות, והתלבטתי מה נראה, מה זה, וזמננו פה קצר, אז משהו קטן קיצי וחביב שעשינו, ממש פיץ קטן, הנה. אלן, תן לי בבקשה 10 אבטיחים, אבל שיהיה טוב. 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 אני בינתיים אכתוב לך צ'ק, טוב? טוב. טוב. תשמע, זה כאילו קטן, היו דברים שעשינו ארוכים וקצרים וחכמים ומשטוטים. יש שם עברי יפה לנונסנס, היגיון. היגיון, זה בהחלט. יש לך גם שם לקורונה שהמצאת. כן, אני חשבתי שלו היו מבקשים ממני למצוא שם עברי לקורונה, הייתי חושב על נזרת, נון זין רשתיו נזרת, קודם כל על משקל מחלות, נזלת, אדמת, שאלת, חזרת, לא עלינו, שנהיה בריאים. נזרת גם מהשורש נזר, שזה כתר. וגם נזרת מהמילה נזיר, אנחנו מתנזרים, לא נפגשים, לא מתחבקים, לא לוחצים ידיים. איך הם לא לקחו את זה? האקדמיה ללשון העברית החליטה שאין למצוא שם עברי לנגיפים, ולכן נשארנו עם... עוד לא מאוחר, אתם צריכים לקחת את הדבר הזה. אז באמת עשינו הרבה דברים. שמע, אסף, אני יודע גם שאתה באמת נשמה טובה. תראה, אתה מתנדב לאן שלא פונים אליך. תמיד אתה תגיע, תמיד אתה תיתן כל כולך, כמו שהערת בהישרדות, גם במקומות אחרים. משתדל. ותראה, היום אנחנו בראש חודש כסלו. חלק מהעניין של הכסלו, גם הכיס, לפתוח את הכיס, לפתוח את הלב, צריכים להתמלא, זה גם העניין באמת של האור והביטחון. הביטחון בזה, גם, אתה יודע, גם יש פה את המילה קצת כסיל, כמו איזה ילד שכאילו יש לו ביטחון בהוריו, ביטחון בבורא העולם, גם ביטחון בזה שהוא לא יודע הכל, זה גם סוג של ביטחון. וגם בהומור שלנו יש איזה מידה של צחוק וזה, ומצד שני גם חוסר... ילדותיות, אם נקרא לזה. נכון, נכון, יש בזה משהו. תראה, היכולת הזאת מדי פעם לצאת מהרצינות ומהכובד. אגב, כשאתה מדבר על רצינות, כל המערכונים שעשינו אז, וגם האיחוד הקטן שהיה לנו... עם פרטנר טבעי, כן, גם הקטע הזה, זה קטע מפרטנר טבעי. בחלק הראשון, באמת, של המחלה והסגרים, באמת יצא הומור רב, גם ברשתות החברתיות, וצחקנו על כל העניינים האלה. ועכשיו, ככל שנוקף הזמן עם הנגיף הזה שלא עוזב אותנו, לאט לאט אנשים נהיים עצובים יותר, קצת אולי יותר מיואשים. עדיין לא צוחקים, ואני חושב שאנחנו צריכים לחזור קצת יותר לעידוד הזה, לעידוד הנפש, וקצת לצחוק... וקצת להנות, וחבל שאין לנו את הדברים האלה. אז אי, אבל אתה יודע לשמור על זה. תשמע, אני חשבתי, ככה, תראה, מה, איזה דבר היית, אם לא היית שחקן, זמר, יוצר, מה היה אסף אשתר? זה מה שהעלינו בחקתן.
נהדר, איזו הפתעה. זהו, תומר פיפקו שעושה לנו את הדברים האלה. ובאמת, אקדמיה, תיקחו את ההצעה הזאת של אסף. יש לנו הפתעה קטנה בשבילך. אני רק בודק שהיא איתנו. ביררנו, אתה יודע, כל כך הרבה דברים וכל כך הרבה אנשים נגעת בהם. ובוא נראה אם תזהה את הקול הבא. לילה טוב מאוד לקול הבא. לילה טוב, חבר שלי. אם אינני טועה, לפי החדר שלי. בדיוק. לפי המבטא הצרפתי. זה לחוכמה. האהוב, ג'וזי זירה. נכון, ג'וזי היקר, שלום לך. שלום לך. ג'וזי, אתה רואה? מה שלומך, ג'וזי? איפה תופסים אותך? בוא תופסים, אני לפני צילומים, אני יוצא צילומים בדיוק. לפני צילומים, גם בוגר המרוץ למיליון, בוגר הישרדות, ואוטוטו גם באח הגדול, כבר לא נשארו ריאליטים שלא יצא לך, במסכה אתה צריך להיות, במסכה. אני לא יודע על מה אתה מדבר, אבל מסכה זה מעניין. אוקיי, ספר לנו איזה מילה טובה ככה, איזה סיטואציה מעניינת שקרתה לך במחיצת אסף שם בהישרדות. אז חברים, אני מספר לכם חוויה שהייתה לי עם אסף, היו לי כל מיני חוויות עם אסף מדהימות, יצאנו לבלות כמה פעמים, אבל אפשר להגיד שהחוויה הכי מצחיקה שהייתה לי עם אסף, זה כש... קודם כל אסף הוא בן מדהים שלמדתי ממנו כל כך הרבה דברים, ואני גאה שהוא חלק מהחיים שלי, ואני אוהב אותו כל כך, וכל פעם שיש לי איזו שאלה על השפה העברית, או על כל מיני דברים מאוד מאוד עמוקים, אני מתקשר אליו וישר מתייעץ איתו. בנוסף לזה, החוויה הכי מטורפת שהייתה לי עם אסף היא זה שכשהיינו בווילה וחיכינו לאחים אחד אחד, למושבעים שיגיעו אלינו, אז הגיע אלינו שקד והטראומתי קצת עם ריחות מאוד קשים, ואני חושב שאתה ואני לא נשכח את הערב הזה, כי צחקנו מלא. זה, כן, גם אני כבר פה מרגיש את זה, בטח לא נשכח, וואו, ג'וזי, היקר, תודה. תגיד, מילה אחת, איך הוא עודד אתכם? איך הוא שימח אתכם שם? איך הוא עודד אתכם, אסף, ברגעים הקשים? מאיפה הוא הביא את הכוח? אי אפשר להבין מאיפה לבן אדם הזה יש כוח כל כך עצום, וגם בגיל שלו הוא היה מרים את הצעירים, והוא היה נותן להם תמיד מילה טובה, ותמיד מחמם את הלב. וזה היה מדהים, ואני הייתי צריך את הדמות האבאית הזאת שמה, והוא השלים אותה ומילא אותה תמיד. יא, תודה רבה, ג'וזי היקר, תודה, בשורות שמחות, בהצלחה בכל התוכניות שאתה משתתף שמה. אוהב אתכם. תודה, נשמה, תודה. ג'וזי. וואו, אסף, תקשיב, זה נגמר הזמן לצערי, אני... הזמן ככה לא מיעוף, וכשנהנים, גיל, איתך הזמן אף שבעתיים. אני חייב להקפיץ אותך הביתה, תסע איתי שנשלים את הדברים האלה, שלא יהיה לנו זה. אוקיי, אז תישאר פה רגע, אל תלך. תודה רבה, אסף, תודה, ותודה לכם שהייתם איתנו, אנחנו יוצאים לפרסמות ומיד חוזרים, אז אל תלכו לשום מקום. שירי אליצור תהיה פה, ויהיו פה עוד הרבה הפתעות, נדבר על מסכות מיוחדות ומעוצבות. חוזרים מיד. תודה שחזרתם, לילה טוב מאוד. ועכשיו שירה אליצור, אשת הקריאיטיב, העיצוב וכל הדברים הטובים, כבר איתנו, לילה טוב. פעמיים כי טוב, חודש טוב. נכון. תראה, אני פה הבאתי, אסף השטר, הוא לא בא בשבילך, הוא הפרזנטור שלי להיום, כי אנחנו הולכים להציג מסכות חדשניות. עכשיו, מאיפה מגיעה חדשנות? תראה, יש לנו את חברת סנובו, שזה סטארט-אפ ישראלי, שהם כבר לפני 7 שנים המציאו את כל העניין של להילחם בבקטריות ובזיהומים בבתי חולים. הגיעה הקורונה, והם הבינו שהם חייבים עכשיו להתאים את עצמם, והם יצרו את המסכה הבאה. וואו. עכשיו, נכון, היא נראית רגילה לגמרי, היא מסננת 99.35% מהנגיף. קורונה, זה נבדק ספציפית לקורונה, בוא תדגים לנו כמה זה נוח, זה יפה עליך. כמובן שיש גם בלוק של ה... בנות. כדאי. תקשיבו, היא באמת, יש כאן איזושהי טכנולוגיה של ננו חלקיקי אבץ וכולי. שהם פועלים על הנגיף. והם פועלים על הנגיף, והדבר הכי מדהים זה שהם תרמו עשרות אלפי מסכות לצוותי הרפואה שלנו בארץ. שפו. כל הכבוד. זה תמיד אנחנו מערבבים גם, מערבים גם טוב בכל אייטם. אני אישית אוהבת את החברות האלה, שגם נותנות מה שנקרא מחזירות חזרה לחברה הישראלית, ושמגיע להם להיות פה. תהי לדוגמן הבית עוד משהו. לא רק שפו, אפילו יישר כוח. בבקשה. חברת FAF, זה חבר'ה
זוג ניר ועדה בוגרי שנקר לעיצוב טקסטיל. איפה זה פור אסף? בדיוק. שהחליטו קודם כל לייצר לעצמם מסכות. כי הם אמרו, אין מצב ללכת עם הסטייל המאפן הזה. והנה, זה בשבילך. או, גם אני, תודה. והם ייצרו מסכות, ואני חייבת להגיד שאני הלכתי איתם בשבוע האחרון. יש לזה תפר היקפי, וזה הדבר הכי נוח שיש. אין, יש לזה בד מנדף, אין עדים על המשקפיים. אפשר לקרוא שפתיים עם זה, נכון? בוודאי. מה קורה? זה לכבדי שנייה? רק, ממש זה. נכון, הנה, רואים אותם. שמע, אסף, מדהים. זה מאלף עליך. זה מאלף עליך. מדהים. ואני רוצה להגיד... אני רוצה גם לזאת בינתיים. כן. יש לנו מלא, באמת, מלא מלא סגנונות חדשני וכיפי. ועכשיו תראה, אם אתה... כל אחד והמסכה שלו, נכון? אני לא רוצה שתתלבש את המסכות שלי. אז סטודיו עיינה, סטודיו לעיצוב גרפי, יצרו את המתלים הבאים. וואו. אוקיי, יש לי לשיר צורחת קרן, גיל, אתה דינוזאור. גם לי, שימו לב. עם השם, ואז אני יכולה לבוא... ופשוט לתלות את המסכה שלי, ואף אחד לא לוקח לי. הוא משחק איתי מחבואים עם מצלמה. אף אחד לא לוקח לי, אתה מבין? הנה, שניהם ביחד, תראו פה, תראו, הנה פה יש לכם גיל ושרצור. ויש לנו מסכה אחרונה, שגם אותה אני תולה, של כל חברת AKA, כל מי שרוצה 100% בד אורגני, וגם דבר מאוד נוח, ונפתח. מדהים, זה מתאים לפיקניק, המפה של... בקיצור, מלא, מלא אופציות. כל הכבוד, אני כבר את זאת אקח את ללי בבית. וואו, שירה היקרה, תודה שהיית פה, תודה לדוגמן הבית. תודה רבה. עשה שפה היקר, תודה, תודה שהייתם, תודה לכם אורחים בבית שם, בסלון. תודה על הצוות היקר פה, בלעדיהם אני אבק, חייב מסכה. וזהו, עד כאן תוכניתנו, מיד אחרינו מדברים עם עדן הראל בשיחה מרגשת, עם מייסד עונסי איחוד הצלה, אלי ביר, וכל מי שחולה, שיצפה בזה ויהיה בריא, אינשאללה. מחר יהיו כאן אילנה אביטל וזיו בן שמחון, שיספרו לנו על המופע החדש שלהם, וגם המאמן הלאומי אלון גל, כהרגלנו, בפינה הקבועה שלו. עד אז תנו חיוך ותזכרו שהכל, הכל, הכל, טוב מאוד, טוב מאוד, לטובה. כן, הכתובת על הקיר. כשאומרים את זה היום, מתכוונים, מה? אתה לא מבין? זה ברור לחלוטין, הכתובת על הקיר. אבל במקור זה לא היה הדבר הכי ברור שיש. בספר דניאל מסופר שבמשתה בלשצר, המלך, מלך בבל, הופיע פתאום יד שכתבה על הקיר בארמית, מנה מנה תקל ופרסין. מה? בלשצר ויכול יועציו נבהלו מאוד ולא הבינו בכלל מה כתוב שם, מה הם רוצים. לכן קראו לדניאל שהסביר, מנה מנה, מנה השם, מנה השם את מעשי בבל. הוא מנה אותם, ספר אותם, תקל, שקל, שקל אותם לטוב ולרע. ופרסין, מעשיהם הרעים היו רבים מאוד, ולכן בבל טיפול בידי הפרסים. ואכן כך קרה, והאימפריה הבבלית הרעה, שהחריבה את ירושלים ואת מקדש שלמה נפלה, והגיע אל הקצה, ואחריה הכריז כורש מלך פרס, שהיהודים ושאר העמים שסבלו תחת עול בבל יכולים לשוב לארצם ולבנות את המקדש. אוקיי, הנהג הגיע? מה, הוא לא מוצא את הכתובת? הכתובת על הקיר, איפה הוא?